אז מי אני שאני אגיד לכם שצריך ללמוד תנ"ך? אתם לא מבינים את זה בעצמכם? טוב, אולי אתם טיפה טיפשים. ושהתנ"ך משמש בסיס לזהות היהודית, זה לא מספיק? ושהוא משמש בסיס, ובכללי תרבות ירושלים ותרבות אתונה משמשים בסיס לתרבות המערבית. תרבות ירושלים מבוססת על התנ"ך, זה לא מספיק? זה שאחרי זה דתות גדולות שניסו לקום, לא בודהיזם וכאלה, אלא דתות, נגיד האסלאם שניסה לקום וראה צורך עצום לבסס את עצמו על התנ"ך ועל תרבות ישראל. זה לא מספיק? אז אם אתם חושבים שזה לא מספיק, משהו איתכם לא טוב, אבל יש עוד הרבה מאוד סיבות ספרותיות ולא רק אותן סיבות היסטוריות שתיארתי, מדוע ראוי לכל אדם שתופס מעצמו אפילו טיפה לקרוא את התנ"ך. בנוסף, שאר השאלות שהעליתי, שהן לא שאלות פשוטות, אני לא מסוגל לענות עליהן בעצמי, ולכן אני גונב כאן מהרב יונתן זקס, והמאמרים שיוצגו הפעם הם הרעיונות שלו. טוב, אני מתחיל תחת ההנחה שכל בן אדם מכיר את הסיפור של אדם וחווה וקין והבל, לכן נעבור רק על הסיפור של קין והבל, ואם אתם באמת לא מכירים את הסיפור אז תחזרו לגן חובה. ואדם ידע את חווה אשתו ותהר ותלד את קין ותאמר קניתי איש את אדוני. אם אני מוהגה מילים לא נכון, שזה רוב הסיכויים הולך לקרות הרבה, כשאל תתקנו אותי על הטעמים. ותוסף ללדת את אחיו את הבל, ויהיה הבל רעה צאן וקין יהיה עובד אדמה. הם מקץ ימים ויבוא קין לפרי האדמה מנחה להשם. והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו ומחלביהן וישע אדוני להבל ואל מנחתו. ואל קין ואל מנחתו לא שעה. ויחר לקין מאוד ויפלו פניו. ואמר אדוני אל קין למה חרה לך ולמה נפלו פניך? לא אם תטיב שעת ואם לא תטיב לפתח חטאת רבץ ועליך תשוקתו ואתה תמשול בו. ואמר קין אל הבל אחיו ויהי בהיותם בשדה ויקם קין אל הבל אחיו וירגהו. ואמר אדוני אל קין יהי הבל אחיך ואמר לא ידעתי אשמר אחי אנוכי. ואמר מה עשית? כל דמי אחיך צועקים עלי מן האדמה. ונעצור פה. זה היה רק תזכורת, אני מקווה מאוד שאתם יודעים את זה. ונתחיל בטקסט. אתם תראו בפירושים שיש כאן, בעומק של הפירושים ובאופציה אחרי זה אני אעבור בדיוק על מהי ספרות מופת ומדוע התנ"ך הוא ספרות מופת, אבל אתם תראו בתוכן העצום, הפרשני ובסטרוקצורה הזאת של הסיפור 10 פסקאות היה, אם אני זוכר נכון, 11. הסיפור הסופר קצר הזה, כמות העומק שיש בו, זה אלוהי בצורה מסוימת. והתחיל בקין והבל, וזה עדיין מתרחש. רוב הספר הזה עוסק בערבות אחים, ועל כן יהיה לחתום אותו בסיפור שהוא התחיל בו. לדעת האדם הראשונים, המעשה הדתי הראשון, רצח האח הראשון. שימו לב, שזה בצדק מזוהה כאן כמעשה דתי ראשון. משהו כלומר שהוא, כמו שהסיפור מציג את זה, בהתחלה שיש אנושות כבר ויש עבודת אלוהים כבר יש רצח, כמו שהוא ידבר עליו. כלומר זה מהותי כמעט לבני האדם. כאן מביא מנחה לאלוהים, גם הבל. אלוהים שואל למנחתו של השני ולא לזו של הראשון. קין כועס, אלוהים מפציר בו לשלוט בעצמו. קין מתעלם מהאזהרה ורוצח את אחיו, ואלוהים אומר לו כל דמי אחיך צועקים עליי מן האדמה. כך היה וכך עבר, כל הטרגדיה של ההיסטוריה הדתית נחזית בדרמה זו. ובכל זאת, אין ספק שהסיפור מוזר. מדוע אלוהים דוחה את מנחת קין? למה קין מגיב ברצח אחיו? על מה נסבה היריבות בין האחים? מפרשים מודרניים נוטים לקרוא את סיפור קין והבל כסיפור ארכיטיפי על המתח בין רועים לחקלאים. לחלופין, על סמך מקורות לא עבריים לשמות האחים, טוענים שהבל פירושו רועה וקין פירושו חרש ברזל. קריאות הללו מחמיצות את הרמז שהמקרא עצמו נותן, את המשמעות העברית של שמות אחים. הוא היה רב בריטי לזיכרוני, לא רלוונטי לנו כמובן, אנחנו קוראים את העברית. המילה הבל היא בין היתר מילת המפתח של ספר קהלת. המשפט הראשון שבפי קהלת היא מופיעה לא פחות מ5 פעמים. הבל הבלים אומר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. בתרגומי המקרא אומרה המילה זו בדרך כלל במילים המותרות שטות, חוסר משמעות, חוסר תועלת. בתרגום המלך ג'יימס לאנגלית למשל הפסוק מופיע כך: Vanity of vanities said the preacher, vanity of vanities all is vanity. כלומר שטות של שטויות, אומר המטיב, שטות של שטויות הכל שטות. תרגומים אלה מחטיאים את הנקודה. הבל בעברית הוא נשימה. יהודים כמו היוונים דיברו על הנפש, על הממד הרוחני של האדם, לשון השואבה, מפעול את הנשימה. מילים המציינות את הממד הזה כגון נפש, רוח, נשמה, כולן סוגים של נשימות.
הבל הוא נשימה רדודה, קלה, בת חלוף. ספר קהלת הוא הרהור מתמשך על המוסר. חיים הם לא יותר מנשימה, וכל העושר והכבוד וגם אושרו וכבודו של המלך אינם ולא כלום, מפני שבינינו ובין האי קיום מפרידה רק הנשימה. יש כאן כבר הרבה שזה מתחיל ככה. אני אתן לו להסביר את זה, כי באמת ההסבר שלו הרבה יותר יפה, אבל מבטיח שהכל יהיה מובן, גם אם אתם לא מבינים את ההקשר, תחכו. מצב הרוח כאן דומה לזה השורר בסצנה שבסוף המחזה המלך ליר. כאשר המלך רוכז בגופת המת של ביתו קורדיליה, היחידה מבנותיו שעבר אותו, אהבה שעיניו תחתו עד אותה מראתה, וזעק שלמה כלב סוס עכבר יחיד, ואתה אין רוח בך, הלכת לעד. בסיפור קין והבל, הבל מייצג את המוסר האנושי. מוסר המושתת פחות על תודעת החטא, ויותר על העובדה שאנו נשמות המגולמות בגופים בעולם גשמי הנתון להתפוררות ולריקבון. כל מפריד בינינו לבין הקבר הוא הנשימה שאלוהים נופח בנו. ויצר אלוהים, השם אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. וכל מה שאנחנו, הבל, רק נשימה. זוהי נשמתו של אלוהים. החיים הקדושים, אמונה, זו היא קרקע משותפת ליהדות, לנצרות ולאסלאם. לא לאסלאם. את נשמת החיים, את הבל, יטול קין. קין לשון קניין, התורה אומרת זאת במפורש. ואדם ידע את חווה אשתו ותאר ותלד את קין, ותאמר קניתי איש את השם. הדבר הולך לאיבוד ברוב התרגומים. הממירים את המילה קניתי במילים שפרשן קיבלתי, יצרתי, הולדתי ועוד. שוב מוקמצת הנקודה. קניתי מצטרפת לאותם פעלים מהסיפורים שניתחנו קודם, שמשמעותם מתגלה רק במבט לאחור. רק משלמדנו את התנ"ך כולו, חזרנו לקרוא את הסיפור לאור התמונה מלאה, זה לא במתכוון סיפק את הפירוש העמיק ביותר דווקא של ז'אק רוסו. אז אני אגיד רק מילה על מה שרשום כאן קודם, שזה הערה מאוד חשובה. ספר שלא שווה לקרוא אותו פעמיים, וגם ספר שלא שווה לקרוא אותו פעם אחת וכו'. התנ"ך הוא כמובן אין ספק ששווה לקרוא אותו. הקריאה מאפשרת להסתכל על סיפור לא כמו סתם רצף של מילים עם התחלה וסוף. הקריאה הכוזרת מאפשרת להסתכל על ההתחלה מהעיניים של הסוף. זה דבר מאוד חשוב, במיוחד לספרי מופת, כי ספרי מופת, כמו שאנחנו נדבר על זה עוד מעט, לוקחים איזשהו ערך, איזשהו פילוסופיה, צורת חשיבה, ונותנים לחיים, נותנים למימוש בחיים עצמם. במסתו, במסה על מקורו ועל יסודותיו של האיש שוויון בבני אדם הוא כתב. האדם הראשון שגידר פיסת קרקע ואמר שלי היא, ומצא אנשים תמימים די להאמין לו. האיש הזה הוא מייסדה האמיתי של החברה האזרחית. מה רבים הם הפשעים ומלחמות ומעשי הרצח? מה רבים הם האימים והאסונות שהיו נחסכים מבני אדם? אילו קם בעת ההיא מי שימשוך את ההתאדות או ימלא את המחפורת ויקרא בקול גדול, אל תקשיבו למתחזה הזה. אבודים נהיה משכח כיפורות הארץ שייכים לכולנו, והארץ עצמה אינה שייכת לאף אחד. זה חלק מהפילוסופיה הפוליטית של ז'אק רוסו. לא נרחיב עליה כאן כמובן, אבל זה הרעיון המרכזי שלו, שאין כזה, שהתפיסה, מאוד קצרה, התפיסה של האני, רוסו חושב, היא שגויה מיסודה בתרבות המערב. אין אני ואין רכוש קניין שלי מבחינה שלא שלך, שככה הוא מוגדר היום במערב, כן? האוזניות האלה, או המסך, המשקפיים, הרמקול, כל הדברים שיש פה, הם שלי, במובן שאתה לא יכול לבוא ולקחת לי אותם. האוכל הזה הוא שלי, במובן שאתה לא יכול לבוא ולקחת לי אותו, הוא שלי. רוסו חושב, וזה מכיוון שאנחנו גדלנו עם אונתולוגיה כזאת של האני פשוט חסר משמעות, מעבר לסתם משחק רעיוני, זה כמעט חסר משמעות שלנו. רוסו חושב שלא ככה העניין, שפירות הארץ שייכים לכולם והארץ עצמה אינה שייכת לאף אחד. המילים היחידות בפסקה זו שהקורא בתנ"ך לא הסכים עימן הן האחרונות, להשם הארץ ומלואה, הארץ כן שייכת לאחד, היא שייכת לאלוהים. זה דרך אחרת להגיד שרוסו צודק כאן בהכל, אבל אפשר לתפוס אותן במילה. יש כאן באמת עניין, לא משנה. העיקרון האתי משפטי שהמקרה כולו מתבסס עליו הוא ששום דבר אינו שייך לנו. הכל, הארץ, תנובתה, הכוח, הריבונות, הילדים והחיים עצמם שייכים לאלוהים. אנחנו רק נאמנים, שומרים מטעמו, יש לנו קניין, אין לנו בעלות. זהו היסוד לתשתית הצדק החברתי המונחת במקרא, התשתית שעשתה אותו לייחודי כל כך לפנינו ולמשנה לבבות עד עצם ימינו. לא משנה אם אתם מסכימים עם זה או לא, מבחינה תיאולוגית, או אם אתם בכלל זורקים את התיאולוגיה מסיבות חילוניות כמו שאני עושה. הרעיון כאן, החשיבה כאן זה מה שמעניין אותנו. ובסופו של דבר היישום של זה בספרות, אנחנו רוצים לדעת מה קורה, מה המשמעות של היישום הרעיוני הזה בחיים. כאן מייצג את ההפך, הכוח כבעלות, הבעלות ככוח. אותה משמעות בדיוק מצוינת בשמו המקראי של האל הכנעני הראשי, בעל. השורש בעל מציין החזקה, קניין, הפעלת כוח כלפי אדם או חפץ. בעיניי המקרא הזו התגלמות העבודה הזרה. רוסו צדק, ושונה מכאן צדק, רוסו בסדר. האלימות מתחילה בתחרות על טובין המצויים בצמצום, שהראשון בהם הוא האדמה. מאוד מעניין. שלא מדעת נתנה חווה לבנה הבכור שם שעתיד היה להובילו אל הרצח. שם קין מבטא את הרעיון שמה שיש לי נותן לי כוח. כשאני מקריב לאלוהים חלק מה שבעלותי, אני עושה זאת כדי לקבל ממנו בתמורה חלק מהכוח שלו. זהו קורבן פגני, דרך לריצוי האלים, לשידולם או לשיחודם. סוג זה של קורבן איננו לרצון לאלוהים. קורבן שהוא מקבל מנחתו של הבל הוא קורבן הבא מענווה של מוסר. אלוהים אני רק נשימה ונשימה זו איננה שלי נשמת הפך. נעצור כאן כי אני רוצה להתעכב על זה. מה זאת אומרת? יש כאן עניין פגני בהקרבה של קין, מדוע? אז יש כאן איזושהי הפשטה מהקונקרטיזציה וחיבור של הרעיונות. מה זאת אומרת להקריב לאלוהים את הרכוש שלי מפרספקטיבה של רוחשניות? אז מה שהוא טוען כאן, שכאשר אני מקריב לאלוהים ברוחשניות, שאני עושה את זה כדי לקבל ממנו בתמורה, אז אני לא עושה את זה לריצוי אל, כל יכול, מאהבה. אני עושה את זה לריצוי האלים לשידולם. כמו שפגני ביוון העתיקה היה מקריב לזוס, נראה לי אם כן האמינו בזה ואשכרה עשו את זה, אבל כמו שפגני ביוון העתיקה היה מקריב לזוס או whatever בשביל לשדל אותו. עכשיו אני רוצה לומר עוד הערה, שהיום פגניות, הפכה מהפגניות הזאת של קין, לפגניות שבה אני עובד את אלוהים מרצון אינדיבידואלי שלי, לספק צרכים מסוימים שיש לי, לא כוח אלא צרכים של משמעות בחיים ודברים כאלה. דוגמה מצוינת לזה ביהדות, זה היהדות הרפורמית, שהיא פגנית לגמרי, אין דבר פגני ממנה. שהיא לוקחת את הדת ופשוט אונסת אותו כמה שהיא רוצה, אונסת בעברית זה גם לשנות, לכפות, אונסת אותו כמה שהיא רוצה בשביל שהוא יתאים לרצון שלה. שזה פגנית. לעומת קין, הבל עושה את זה מתוך הבנה, מתוך ענווה, מתוך מוסר, מתוך תפיסה של, כמו איוב, מתוך תפיסה של
של אני רק עבד לאלוהים, ונראה את המשמעות לזה. זהו על פי הבנתו של המקרא, הניגוד היסודי הטמון בטבע האדם, המאבק בין הרצון לעוצמה ובין הרצון לחיים. חיים כאן על פני האדם הקדושים, הם גם שבריריים עד מאוד. דרך אגב, אני אגיד עוד, הרצון לחיים פה נראה לי, הכוונה שלו היא לא סתם לרצון לחיות, כמו ששופנהאואר מתאר, רצון סתם להצמיד. נראה לי הכוונה כאן זה חיים קדושה, חיים כמו החיים שהבל או איוב שיקחו חלק בהם. הם הבל, הם רק נשימה. במילותיו הכמעט האחרונות אומר משה לבני עמו, העלתי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניכם הברכה והקללה, ובחרתם בחיים למען תחיה אתה וזרעך. זה בין הפסוק שנראה לי שלא הכי הרבה פירושים, אבל מומלץ לפתוח את הפירושים. על הפסוק הזה להבין את המשמעות. רצח מתוך רדיפת כוח ובשם השם על השפתיים הוא חילול השם. מי הרוצח, הקורבן והאמונה אשר יהיו. כאן אנחנו רואים כבר את הנקודה שהוא מוצא את הבעיה עם הרעיון הזה של להתחיל מלחמות בשם השם. דרמה קין והבל עדיין משתחזרות היום. בסוריה, בעיראק, באפגניסטן, בגלל סומליה, בלוב ובפיגועי טרור סביב העולם. את דאעש ובני ימינו דוחף הרצון לקומם את החליפות ולהחזיר אל תחת כנפיה את כל הארצות ששלטה בהן פעם, מישראל עד ספרד. אלו הן מטרות פוליטיות. אין להם דבר עם אלוהי אברהם. אלוהים אינו שואל לקורבנות אדם. אלוהים אינו מקדש את הרצון לעוצמה. זוהי דרכו של קין, לא של אלוהים. כשהדת הופכת אנשים לרוצחים, אלוהים עונה ואומר, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. מעניין. כל תפיסה שלוקחת את אלוהים ומיישמת אותו לרצון לעוצמה, שפתח לזה יישום של אלוהים למען מטרות פוליטיות, אני חושב שזה הכוונה כאן, זאת היא פגנית במהותה. נזכור את זה. מה אף הוא יקרה אם לא נתעמת ישירות עם האידיאולוגיה המובילה כעת לברבריות ולמלחמת דמים? ראשית, העולם יהיה דתי יותר למשך שנות דור, לא פחות, כך יהיה גם אם הדת לא תצליח לצרף לשירותיה ולו נפש אחת. זהו עניין דמוגרפי, ככל שאנשים דתיים יותר יש להם יותר ילדים, ולהפך, אנחנו יודעים בישראל, אוכלוסיות הדתיות באירופה, היבשת החילונית ביותר, מתאבדות לאטן, שיעורי הילודה שלהן הנמוך משיעור התחלופה, צר להם שתזדקן ותמעטנה, מבחינה דמוגרפית כפי שהראה דרקין קופמן, הדת תירש את הארץ. אני לא יודע אם זה היה בתקופה שלו גם, אנחנו ב-2020, זה כן היה בתקופה שלו, שמהגרים מוסלמים החליפו את הדמוגרפיה באירופה, אבל לא משנה. בתוך הדת ימשלו הזרמים הקיצוניים ביותר בהתנגדם למודרנה ולמערב. זה קורה ביהדות, בנצרות ובאסלאם. הנישואים ארוכי השנים בין הדת, דרך אגב, זה שזה קורה ביהדות. אם יצא לכם אי פעם להציץ, זה קורה ביהדות, זה פשוט קורה ביהדות. נישואים ארוכי השנים בין הדת לתרבות נגמרו בגירושים. המערב החילוני איבד ברובו את הערכים שנהוג היה לפנותם המורשת היהודאו-נוצרית. אז כמו שציינתי בהתחלה, המערב החילוני, המערב בנוי משילוב של שתי תרבויות, תרבות אתונה, שזה התרבות של החשיבה, הפילוסופיה, ותרבות ירושלים, שזה הדתיות כמו שאנחנו מכירים אותה. היה לי ניטשה ראה את הברית החדשה כפלטוניזם בשביל העם, בשילוב עם איזושהי יהדות, וזה באמת מה שהיא הנצרות. הטלוויזם המוסרי השורר כיום במערב החילוני אינו מספק הגנה לחופש. כדי להיווכח בכך אפשר לעשות ברעיון כלשהו בין עיתונאי מערבי ובין איסלאמיסט. העיתונאי אמר משהו מסוג הרג אנשים בעוון כפירה או מעשה רע, האיסלאמיסט אמר אני יכול להבין את הגישה שלך, אבל אנשים שונים יש גישות מוסריות שונות. ואתה בוודאי מבין שיש אנשים שרואים את העניין אחרת ממך. סוף השיחה. לעיתונאי אין תשובה, קרוב לוודאי שהוא מאמין כי המוסר הוא סובייקטיבי, שהערכים האנושיים הבסיסיים היחידים הם אוטונומיה אישית וחופש בחירה, שסובלנות כלפי חוסר סובלנות עם אללה נעלה, ושכפיית דעה על אחרים היא אימפריאליזם רוחני. למעשה העיתונאי הניף דגל לבן עוד לפני שפתח את פיו, האסלאמיסט יודע זאת. טענה, שימו לב שזה הכל כאן נשאב מהתנ"ך. גם אם זה לא נאמר שחור גבי לבן, הסטרוקטורות הסיפוריות שבתנ"ך, בסיפור של קין והבל, נותנות בסיס למה שהוא אומר כאן, בגלל זה אני מציג את זה כאן, בגלל זה גם הוא מציג את זה כאן. עכשיו ניטשה אמר, ואני אוסיף למה שהוא אמר פה, כי אני לזכרוני הוא לא מזכיר אותו, ניטשה הוסיף שהבעיה ברלטיביזם זה שהוא לא נותן מקום לבחירה, כי בחירה היא לבחור במשהו משמעותו לא לבחור במשהו אחר. כלומר, עצם הבחירה, וכמובן כל מעשה בחיים הוא בחירה, זה שלילה מוחלטת של רלטיביזם. הוא צודק מאוד, וזה הבסיס חילוני לגמרי, שאין רלטיביזם מוסרי, זה פשוט אנטי החיים עצמם, כלומר איפה שיש חיים לא יכול להיות רלטיביזם, ואני מאוד מסכים עם ניטשה מהבחינה הזאת. מבחינה זו, האסלאמיסט הוא בנה הנאמן של המאה ה-21. הוא יודע שתשומת ליבו של המערב אפשר למשוך רק בפעילות אלימה ואכזרית. תקופות אין למערב מענה לאלימות של מניעים דתיים, לבד מתקפות גסות ומכחיכות נגד הדת של עצמה. סוף דבר הכל נשמע, את אלוהים ירא ואת מצב שמו, כי זה כל האדם, כי את כל מעשה אלוהים יבוא במשפט, על כל נעלם עם טוב ועם רע. זה הרעיון. שבסופו של דבר הכל הבל הבלים, כל דבר הוא כמו אותה הנשימה, יתואר כל הדבר, ובסוף, בלי שום הצדקה אני חושב שאתם שמים לב, אין כאן שום דבר שמצדיק את שתי פסקאות האחרונות האלה, לעבוד את אלוהים, כי לזה כל אדם. זה הרעיון הדתי, כמו שהוא מובן כאן אצל קהלת. זה הרעיון הדתי כמו שהוא מוצא כאן אצל יונתן, אצל הרב. הרעיון הדתי הזה שולל כל פעולה דתית עם ניסיון באיזשהו פינוי פוליטי, כי הדת לא, זה לא עניינה הפוליטיקה. כל מעשה פוליטי הוא עניין כמו שמיוצא כאן, מעשה פוליטי שמטרתו לקבל כוח. עכשיו זה להגן על חבורה של אנשים מברברים, וכמובן אין בזה שום דבר פוליטי בצורה הזאת. כל מעשה שמטרתו היא כוח, במיוחד גם כוח פוליטי, זה יהיה מעשה פגני ביותר, מעשה שכל מהות היהדות, כל הסיפור של אברהם זה להתנגד לו, ובצדק. התפיסה הזאת היא לדעתי מאוד נכונה של היהדות. עכשיו נראה דבר שני, נקודת הזינוק בתיאוריה של אלבור, רב הורחיבו עליו, איננה שאלת הקורבנות, אלא שתי שאלות מסקרנות אחרות. הראשונה, מדוע אחרי המבול התיר אלוהים לבני אדם לאכול בשר?
קודם לכן, מבריאת העולם ועד המבול, לא האדם ולא בעלי החיים אכלו בשר. מה גרם לאלוהים לשנות כביכול לדעתו? והשאלה השנייה, במה שגה קין כאשר הקריב לאלוהים מפרי האדמה? תחילתה של מנחה זו הובילה ישירות לרצח הראשון בהיסטוריה. קין הרג את הבל. מה היה ההבדל העקרוני בין מלחמותיהם של קין ושל הבל? בתיאוריה של אלבו, הרג בעלי חיים כדי לאוכלם וביסודו רע. מדובר בנטילת חיה של בריאה בעלת יכולת חישה לשם סיפוק צרכינו. קין ידע זאת. הוא האמין שיש קרבה רבה בין האדם לחי. משום כך בחר להביא מנחה מן הצומח ולא מן החי. על פי אלבו, הטעות של קין הייתה רק שבחר להקריב ירקות ולא פירות. תוצר הצמחי הנמוך במקום את זה הגבוה. הבל לעומת זאת האמין שיש הבדל מהותי בין האדם לבעלי החיים. הרי אלוהים בירך את האדם וחווה במילים, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה רומשת על הארץ. על כן הביא הבל מנחה מן החי. שרק קין שאלוהים שאל למנחתו של הבל ולא למנחתו שלו חשב כך, אם אלוהים שאומנם אסר עלינו להרוג חיות כדי לאוכלן, מתיר להרוג חיות כדי להקריבן לו, ואף מעדיף קורבן מסוג זה, ואם כפי שקין כאמור הניח, אין הבדל מהותי בין בני האדם לבעלי חיים, והם נמצאים על רצף אחד, כי אז ראוי שאקריב לאלוהים את הקורבן החי היקר ביותר, הלא הוא הבל אחי. קין הרג אף הוא את הבל לא מתוך קנאה או שנאה, אלא כדי להקריבו לאלוהים. אותו הסיפור, נרטיב פרשני הפעם שונה לגמרי. נרטיב שמקבל הצדקות מלאות בתנ"ך. צריכת בשר מוגדרת בתנ"ך, גם באותו הפסוק שהוא ציין, כתאווה. לא כאיזשהו משהו בסדר, אתם רוצים תנ"ך, אתם רוצים בשר, תאכלו אותו. ובהתחלה, אכילת בשר היא אסורה. כלומר, בפסוקים האלה עצמו, אין כאן שום צורך בפנייה למשהו שהוא מחיצוני לתנ"ך. כאשר אתה מפשיל מהסטרוקצורות שבתנ"ך ולוקח את הערכים האלה שכבר נמצאים בתנ"ך, אתה יכול לקבל שתי גישות פרשנות שונות לגמרי, ויש עוד מאות. אין, לא 70, אלא מאות. לא 70 פנים לתורה, אלא כמו שגם אחרי זה תקנו, הוסיפו חכמים, שהרעיון כאן הוא שיש, באמת, מאות. ומדוע יש כאן את הכמות הזאת? מה כל כך יפה בסיפור? מה הופך אותו לספרות מופת? אז על השאלות הקודמות כבר ענינו. מדוע היהדות היא נגד כל מלחמה דתית כמו שאנחנו רואים בזמן האחרון, כמו שראינו במהלך ההיסטוריה, ומדוע כל מעשה כזה הוא מתנגד, הוא פגני במהותו. עכשיו נדבר על הדבר השני. מדוע התנ"ך הוא ספר שחייבים ללמוד, ומדוע בכללי מדובר כאן ביצירת מופת אולי הטובה ביותר שהאנושות אי פעם יצרה. כאשר לוקחים את התנ"ך, או את הסיפור הזה של קין והבל, ומפשילים אותו מהסטרוקטורות שלו, כלומר לוקחים את הנרטיב הבסיסי שיש כאן ומוציאים ממנו טיפה את התוכן, כלומר של המקרה הספציפי שזה שתי בני אדם, ומבינים אותו כמו שהבנו את זה מקודם כהבל, כאותה הגישה הדתית הקדושה של לראות את החיים כדבר זמני שבסופו של דבר מטרתו היא לעבוד את השם, לעומת קין שרואה בחיים כרצון לעוצמה. ואת המסקנות של זה אנחנו מקבלים פרשנות אחת. כאשר אנחנו לוקחים את התפיסה האחרת של אלבו, אנחנו מקבלים פירוש אחר לגמרי מאותן סטרוקטורות, כאשר הערכים פה לא נמצאים בסתירה. הסיפור הזה הוא, עם ספרות מופת, היא היכולת לקחת ערכים או איזשהם צורות חשיבה וליישם אותם בסיפור בצורה שמחיה אותם, נותנת להם מימוש בחיים עצמם. אז התנ"ך עושה את זה עם מאות ערכים בו זמנית בצורה נפלאה, ולכן כל בן אדם שרוצה לדעת איך לחיות את חייו, וכל בן אדם שיש לו מספיק שכל ומספיק להסתכל מסביב ולראות שאנשים עושים מספיק טעויות בשביל שרוב הסיכויים שבעצמך אתה לא תבין איך צריך לחיות את החיים, ראוי שיפנה לתנ"ך. הוא יקבל שמה, אם לא תשובה סופית, יקבל משם הרבה מאוד חומר למחשבה.